איפשהו באתר של, באתר של האוניברסיטה עם בקישור ליוטיוב. אז מי שרוצה יכול לראות את זה שם. אז אני חוזר. זה מופעל, כן? המיקרופון. המיקרופון מופעל. אז F ו-S צריכים להיות באותו כיוון. במקרה שלנו, בדוגמה שאני הראיתי כאן, ה-F הוא בכיוון הזה, S בכיוון הזה, הם ניצבים אחד לשני. אין, הכוח פועל, לא פועל, אין שום כוח שפועל בכיוון התנועה. הכוח פועל בניצב התנועה. הוא לא משנה את הגודל של המהירות, הוא משנה רק את הכיוון של המהירות, ולכן לא מבוצעת עבודה. כן. אנחנו מדברים הרגע על תנועה מעגלית, לא על פני כדור הארץ, אני לא רוצה... אנחנו יכולים להמשיך ולהסתבך ולפתור כל מיני דוגמאות. אני מדבר עכשיו על דוגמה יחסית פשוטה של לוויין או ירח שמסתובב סביב כדור הארץ, או, או כוכב לכת שמסתובב סביב השמש. אז מה שיש לנו כאן זה את התנועה של הכוכב, את התנועה של הירח או את התנועה של הלוויין, ואת הכוח הגרביטציה שהשמש או כדור הארץ במקרה הזה מפעילים כלפי פנים. כן, מה שמך? צבר. איך? צבר, כן. אבל יש כאילו יש תנועה טיפה לכיוון הכוח. זו אותה שאלה כמו ששאלו אותי קודם. התנועה כאילו קצת בכיוון הכוח היא בגלל שציירתי את זה פה באופן, במקטעים במקטעים. אם הייתם צייר את זה ברציפות, אז היינו רואים שאין, שבעצם אין שום תנועה בכיוון הכוח. שהתנועה ניצבת כל הזמן לכיוון המהירות, כן. אם הזווית לא הייתה מאונכת, אז היה פועל כוח. לא, אם הזווית לא הייתה מאונכת, אז הייתה מתבצעת עבודה. ובאמת, אנחנו לא נדבר על החישוב הזה כאן בהרצאה, אבל אם אנחנו נמצאים במסלול אליפטי, אז במסלול אליפטי, הזווית פה היא לא תמיד 90 מעלות, ואז לפעמים מתבצעת עבודה, ולפעמים מתקבלת עבודה. המהירות ובאמת, במסלול אליפטי אנחנו יודעים שמה קורה למהירות, היא לא קבועה, כן? לפי חוקי קפלר אנחנו יודעים שהמהירות משתנה לאורך המסלול אליפטי. במסלול מעגלי המהירות כל הזמן קבועה. ובמסלול אליפטי המהירות משתנה, לפעמים הגוף נע יותר מהר, לפעמים נע יותר לאט, אבל בסך הכל, על פני סך הכל המסלול עדיין לא מתבצעת עבודה. אבל בכל רגע ורגע כן יכולה להתבצע עבודה. מתקבלת עבודה, זאת אומרת שאם אם נחזור לסרטוט שישנו כאן, אם יש לי מסלול אליפטי למשל, במסלול אליפטי יש שלב שבו אני הולך ומתרחק מהגוף שלי, כשאני הולך ומתרחק, אז האנרגיה הגרביטציונית שלי הולכת ועולה, זה בא על חשבון משהו, ולכן אני הולך ונע יותר לאט, ואז בעצם מתקבלת עבודה. לעומת זאת, ישנו שלב שבו אני הולך ומתקרב, במסלול אליפטי, החלק שבו אני מתקרב, הגוף הולך ומאיץ, המהירות שלו הולכת וגדלה, ואז בעצם הכוח המשיכה מבצע עבודה. אז במסלול אליפטי ישנה כל הזמן מעבר ככה של אנרגיה, שפעם יש קצת יותר אנרגיה גרביטציונית ופעם קצת פחות אנרגיה גרביטציונית, וזה בא על חשבון האנרגיה הקינטית. אנחנו תכף נראה את זה. אני רק רוצה לעשות החשבון האחרון פה, בשיעור הזה, החשבון של מה שקורה בתנועה מעגלית. זה הכוח. אם יש לי גוף אחד M שמושך וגוף שני M קטן שנמשך, אז יש לי כאן שני גופים, וזה כוח הגרביטציה שהגוף הגדול M מפעיל על הגוף ה-M גדול, מפעיל על הגוף השני שאני סימנתי אותו ב-M קטנה. זה כוח הגרביטציה שפועל. לפי חוקי ניוטון, את הכוח הזה אני צריך לאזן על ידי התאוצה. עכשיו, זה דבר שאני לא אחשב כאן, אני פשוט אומר לכם את התוצאה. התאוצה בזמן שגוף נמצא בתנועה מעגלית שווה למסה של הגוף כפול המהירות של הגוף בריבוע חלקי הרדיוס של המעגל. אם אני לוקח וחוזר עוד פעם על הניסיון הזה, אז אם אני אקח ויסובב את זה ברדיוס קטן, או ברדיוס גדול, אז אתם יכולים לקחת אחר כך בסוף השיעור ולנסות. כאשר סובבתי את זה ברדיוס קטן, הכוח שאני צריך להפעיל הוא הרבה יותר גדול.
זה בגלל זה שזה הכוח פרופורציונלי לאחד חלקי המרחק, או ככל שאני מסובב את זה יותר מהר, אז הכוח שאני צריך להפעיל הוא יותר גדול. אז התאוצה היא בסך הכל בתנועה מעגלית פרופורציונלית למסה, כפול המהירות בריבוע חלקי הרדיוס. ואת המהירות אני יכול לחשב מהחישוב הבא. נניח שאני עושה סיבוב אחד, אני עושה סיבוב אחד בזמן פי. פי זה זמן המחזור שלי. פי זה הזמן שלוקח ללוויין לעשות סיבוב שלם סביב כדור הארץ, או לכדור לעשות סיבוב שלם כאן. אם אני עושה סיבוב שלם במעגל שהרדיוס שלו הוא R, אז ההיקף של המעגל זה 2 פאי כפול R. זה אורך של מעגל. המהירות של התנועה תהיה המרחק שאני עובר חלקי הזמן. פי זה הזמן, זמן המחזור. אז המהירות שווה ל-2 פאי R חלקי P. אני עכשיו מציב את זה במשוואה הזאת. במקום לכתוב V, אני כותב כאן שני V בריבוע, אני כותב 2 פאי R בריבוע חלקי P. ואז אני מקבל את הקשר הבא. GMM חלקי R בריבוע שווה 4 פאי בריבוע MR חלקי P בריבוע. ואולי אני אחשב את זה, את החישוב הזה, אני אעשה את זה לאט לאט עוד פעם על הלוח. אני חוזר על הכל עכשיו, אני חוזר על הכל, כאשר אני עושה את החישוב לאט כאן. אני כותב את זה עכשיו מההתחלה שלב שלב. שלב ראשון, F של הגרביטציה שווה ל-MA. חוק ניוטון. F של הגרביטציה, G, M גדול, M קטן, חלקי R בריבוע. למה זה שווה? לתאוצה. לתאוצה בתנועה מעגלית. אני לא מוכיח את זה, אני אומר לכם שהתאוצה בתנועה מעגלית שווה mv בריבוע חלקי הרדיוס. למה זה שווה אבל התאוצה בתנועה? מה? f שווה ל-ma, והתאוצה בתנועה מעגלית זה v בריבוע חלקי הרדיוס. אני יכול להוכיח את זה וזה מסובך קצת ותאמינו לי. זו הנקודה היחידה שאני פשוט נותן לכם את התוצאה. אפשר לחשב את זה, זה לא מסובך, אבל לא, אני מעדיף לא להשקיע את הזמן והאנרגיה בחישוב הזה. אבל תקבלו את זה בתור נתון שהתאוצה בתנועה מעגלית שווה ל-V בריבוע חלקי הרדיוס. ואז MA שווה ל-M כפול V בריבוע חלקי הרדיוס. עכשיו אני שואל, למה שווה V? אם אני עושה סיבוב עם רדיוס R, ההיקף של המעגל שווה ל-2 פאי R, נכון? זו הנוסחה הפשוטה של היקף של מעגל. זמן הסיבוב הוא P. המהירות זה המרחק שאני עושה חלקי הזמן. המרחק זה שווה ל-2 פאי R חלקי P. נכון? זאת המהירות שיש לגוף שלי בתנועה מעגלית. עכשיו אני לוקח את הנוסחה של המהירות הזאת ומציב אותה כאן. אז אני מקבל G, M, M קטן, חלקי R בריבוע, שווה ל-M קטן. עכשיו במקום V בריבוע, אני כותב 2 פאי R חלקי P, כל זה בריבוע. אז 2 פאי בריבוע זה 4 פאי בריבוע. R בריבוע חלקי P בריבוע, כל זה מה שכתוב כאן זה V בריבוע, ועכשיו אני צריך לחלק ב-R. זהו, זה כל החשבון שיש לי. עכשיו צריך לצמצם. זה, גמרנו את החשבון, עכשיו רק מצמצמים. אז מה אני יכול לצמצם פה? קודם כל, R כאן עם R כאן מצמצם. אחר כך, עוד מה אני יכול לצמצם? את המסה הקטנה. וזה לא מפתיע אותנו. למה זה לא מפתיע אותנו? כי בגרביטציה המסה של הגוף המושפע לא משנה. הגוף, כבר ראינו את זה קודם. המסה השנייה, הקטנה, לא משנה. זו תוצאה שכבר קיבלנו בשבוע שעבר. זה לא מפתיע אותי. אז יש לנו את הקשר הזה.
עכשיו יש לי עוד דבר אחד שיש לי כאן. כאן כתוב R וכאן כתוב R, אז אני יכול לחבר אותם על ידי זה שאני מחלק את שני אגפים ב-R. או, ואז אני קצת משנה את המשוואה. אני מכפיל ב-P בריבוע ומכפיל כאן ב-R בריבוע ומחלק ב-GM. אז אני ככה מעביר את האגפים, את זה אני מעביר לכאן, את זה אני מעביר לכאן ואת זה אני מחלק. ובסך הכל אני אקבל ש-P בריבוע, שהעליתי אותו לכאן למעלה, שווה לכל היתר. זה שווה ל-4 פאי בריבוע חלקי GM כפול 4 שלישית. כן. אז בעצם מה שאני חושב עושה, כי קפלר כבר עשה את זה, פשוט קרא לזה K לכל הדבר הזה. קפלר, כן, אבל קפלר לא ידע את זה. אז אני אומר, בעצם הוא נתן לזה... אז מה שניוטון עושה, הוא מסביר את חוקי קפלר. הוא מסביר מאיפה בא חוק קפלר. קפלר ראה מצפייה. עכשיו אנחנו מבינים מה זה K. ואתם זוכרים, אני חושב שאת אמרת לי בשיעור הקודם שאני בלבלתי בין K ו-K. לפעמים כתבתי את K ככה ולפעמים כתבתי את K ככה. אז עכשיו אנחנו יודעים, כאן אני כבר לא יכול לבלבל. זה הקשר. אז מה שניוטון עשה, הוא בא ומסביר את חוקי קפלר. קפלר מקבל את החוק הזה, הוא לא יודע למה. הוא אומר, תראו, אני מסתכל בשמיים, זה מה שקורה. החוק הזה מסביר לי את מה שקורה בשמיים. הרבה פעמים אנחנו מגלים תופעה בשמיים, או על פני כדור הארץ, לא יודעים להסביר אותה, אנחנו מנסחים אותה באופן תצפיתי, ואומרים, זה מה שקורה בטבע. מה שניוטון עשה, הוא מסביר, הוא מראה שמתוך החוק הזה, על ידי בחירה של החוק הזה, והחוק הראשון שלו, F שווה MA, והחוק הזה, הוא מסביר את חוקי קפלר. זאת אומרת, הוא מסביר למה הטבע מתנהג ככה. הוא אומר, הטבע מתנהג ככה בגלל שהגרביטציה היא כזאת וכזאת. אז אנחנו מקבלים כאן את החוק של תנועה מעגלית. עכשיו אנחנו יודעים שהקבוע של קפלר יהיה תלוי במסה של הגוף שאנחנו מסתובבים סביבו. אז מתוך זה אנחנו מבינים למה, אם אנחנו מסתכלים על גופים שמסתובבים סביב השמש, אז צריך לקחת K1, ואם אנחנו מסתכלים על גופים שמסתובבים סביב צדק, למשל הירחים של צדק, אז צריך לקחת K אחר. כי במקרה של הגופים שמסתובבים סביב השמש, אז אני צריך לשים כאן את המסה של השמש. במקרה שהגופים מסתובבים סביב צדק, אני צריך לשים כאן את המסה של צדק. במקרה של לוויין שמסתובב סביב כדור הארץ, אז אני צריך לשים כאן את המסה של כדור הארץ. צריך לשים, זה הגוף שמסתובבים סביבו. ולכן, בחוקי קפלר, כל פעם נקבל K אחר לפי המסה. אני יכול לראות מזה עוד דבר נוסף. G הוא קבוע אוניברסלי. זה עוד דבר חשוב שניוטון אומר לנו. G הוא קבוע שלא משתנה ממקום למקום. אם אני יודע עכשיו את החוק הזה, אני יודע, ואני מסתכל על מערכת, על כוכב שנמצא מרחק אלפי או עשרות אלפי שנות אור ממני. ואני מסתכל על הכוכב הזה, ואני מודד את P של תנועה סביבו, ואני מודד את ה-R של התנועה סביבו, מה אני יכול לגלות מתוך זה? את המסה של הכוכב. ואנחנו נעשה את זה הלוך וחזור בכל מיני מערכות שונות. באמצעות החוק הזה, אנחנו מודדים את המסות של גופים שונים בשמיים. הזכרתי לכם, הזכרתי כבר בשיעור הראשון, שבמרכז הגלקסיה שלנו קיים חור שחור. ואנחנו יודעים היום בדיוק שהמסה של החור השחור הזה היא 4.3 כפול 10 בשישית, זאת אומרת 4.3 מיליון מסות שמש. איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו מסתכלים על מסלולים של כוכבים שנעים סביבו, מודדים את המרחק שלהם, מודדים את ה-P, את זמן המחזור, רואים בכמה זמן כוכב כזה משלים סיבוב, ולפי זה אנחנו יכולים לדעת את המסה. אז הדבר הזה נכון בהרבה מאוד מערכות שונות. ומתוך זה כמובן אנחנו רואים שאנחנו מקבלים את חוק קפלר, כי אם יש לנו שני גופים שנעים סביב אותה מערכת, אז אנחנו פשוט, הקשר הזה יכול להצטמצם, ואנחנו מקבלים את הקשר הזה בין שני גופים שנעים סביב אותה מערכת. ובאמת, זו דוגמה של החוק הזה שאנחנו משתמשים בו
עבור הערכים של צדק. אז יש לנו כאן את צדק, יש לנו כאן את ארבעת הערכים הגדולים שלו, ג'מיניד, יורופה, וקליסטו, ואנחנו יכולים לצייר כאן את המרחקים שלהם מצדק, את זמני המחזור שלהם, ולקבל את הקשר. ושוב פעם, הקשר הזה פה הוא קו ישר, בגלל שציירתי את זה, לקחתי שרטוט שמצייר את זה עם, באופן לוגריתמי, ולכן זה נותן קו ישר, אבל באופן אחר זה פשוט הדגמה של חוקי קפלר עבור המערכת של צדק. כן, אני יכול להמשיך באותו פיתוח, ואחרי שמצאתי את הקשר הזה בין P ו-R, אנחנו יכולים לחזור ולמצוא מה V באמצעות G ו-M, ואנחנו עוד פעם נסתכל על המשוואה הזאת, GMM חלקי R בריבוע שווה MV בריבוע חלקי R, אז אני יכול להסתכל על המשוואה הזאת, ולעשות דבר מאוד מאוד פשוט, GMM חלקי R בריבוע שווה ל-MV בריבוע חלקי R. שוב, מה אני יכול לצמצם במשוואה הזאת? קודם כל לצמצם פה ב-R לפה ב-R וב-M. תמיד אני יכול לצמצם ב-M, ואני מקבל את הקשר ש-V בריבוע שווה GM חלקי R. אני מקבל את הקשר בין מהירות הסיבוב והמרחק. אני יכול להוציא עכשיו שורש מזה, ולקבל ש-V שווה לשורש של GM חלקי R. זה מה שכתוב כאן. אני משתמש באותה נוסחה, ואני מקבל את הקשר בין המהירות ובין המרחק. אז לפעמים אנחנו משתמשים בנוסחה הזאת, לפעמים אנחנו משתמשים בנוסחה הקודמת, הן בעצם אותן נוסחאות, רק ורסיה אחרת. לפעמים אני משתמש ב-P בזמן המחזור, לפעמים המערכות שלנו, למשל, אם אני רוצה למדוד תנועות בגלקסיות, אז זמני המחזור הם מאות מיליוני שנים, ואנחנו לא חיים מספיק זמן בשביל למדוד זמן מחזור של כוכב מסביב לגלקסיה, אבל אנחנו יכולים למדוד את המהירות, ואם אני יודע את המהירות, אז אני יודע לחשב שוב פעם את GM חלקי, ואני יודע את הרדיוס, אני יודע את המהירות ואני יודע את הרדיוס, אז שוב פעם זה דרך בשביל לחשב את המסות. אז זה עוד קשר שקיים. והדבר האחרון שאני עושה את זה, שאני עושה עם זה, זה אני יכול עכשיו להסתכל על האנרגיה שיש לי בתנועה מעגלית. אנחנו, כאשר גוף מנע בתנועה מעגלית, יש שתי אנרגיות רלוונטיות. אנרגיה אחת זה האנרגיה שכבר דיברנו עליה, אנרגיה גרביטציונית. האנרגיה השנייה הרלוונטית שיש לנו לגוף הזה, מכיוון שהוא נע במהירות, יש לו אנרגיה קינטית. מה זאת אנרגיה קינטית? אנרגיה שנובעת מהתנועה של הגוף. האנרגיה שכל גוף שנע, יש לו אנרגיה קינטית. אתם יודעים טוב מאוד שמכונית שנעה ומתנגשת במשהו, עושה עבודה, עושה נזק. העבודה הזאת נובעת מזה שלגוף, למכונית הזאת יש אנרגיה קינטית. אז כל גוף שנע, יש לו אנרגיה קינטית, והגודל של האנרגיה קינטית זה המסה כפול המהירות בריבוע חלקי 2. אני יכול עכשיו להשתמש בנוסחה הקודמת, שהמהירות בריבוע שווה ל-GM חלקי R, ולהציב את זה בנוסחה הזאת, במקום V בריבוע לכתוב GM חלקי R, לחבר את שני הגדלים האלה וגלות שהגודל הזה שווה חצי מהגודל הזה, אבל הסימן הוא הפוך. ואני מקבל את התוצאה שהסכום של שתי המהירויות של האנרגיות האלה שווה ל-GM1, M2, המסה של הגוף הגדול, כפול המסה של הגוף הקטן, חלקי 2R. בואו נסתכל ונבין את הנוסחה הזאת. האנרגיה הזאת, קודם כל, למה היא שלילית? למה היא לא חיובית? למה היא שלילית? הגוף הזה הוא קשור. הגוף שמסתובב, למשל, אם אני מסתכל על הירח, הירח קשור לכדור הארץ. הירח לא יכול סתם ככה לברוח ולהתנתק מכדור הארץ. אם הגוף הוא קשור, האנרגיה שלו הכללית צריכה להיות שלילית, אחרת הוא היה יכול לקום ולהסתלק. אז המינוס נובע מזה שהאנרגיה הגרביטציונית שלילית ויותר גדולה מהאנרגיה הקינטית. אם האנרגיה הקינטית הייתה יותר גדולה מהאנרגיה הגרביטציונית, הגוף היה יכול להסתלק.
אז הגוף הזה בתנועה מעגלית הוא גוף קשור, לכן האנרגיה הכללית שלו היא שלילית. היא שלילית אבל יותר קטנה, או יותר, בעצם יותר גדולה, כי היא פחות שלילית מהאנרגיה הגרביטציונית. מה? היא יותר קטנה מהאנרגיה הגרביטציונית, היא יותר גדולה מכיוון שיש לה, יש לגוף הזה גם אנרגיה קינטית. אם הוא היה עומד במנוחה במקום R, אז האנרגיה שלו הייתה מינוס GMM חלקי R, אבל מכיוון שיש לו אנרגיה קינטית, אז האנרגיה יותר גדולה, וזה הקשר ביניהם. נכון, זה לא בתנועה מעגלית. בתנועה מעגלית הגוף עדיין, הגוף תעול הזמן קשור. אם, ועכשיו באה באמת הנקודה שאתה שאלת, הגרף הזה הוא מסובך, אני לא רוצה להסביר את כל מה שצויר פה, אבל אני אגיד במילים את מה שמצויר פה. מה שבעצם אנחנו חישבנו בגרביטציה עד עכשיו, זה מסלול אחד מאוד פשוט. איזה מסלול? מעגלי. אבל אנחנו יודעים שהמסלולים המעגליים הם מקרים מיוחדים. הרחבה של פשוטה של מסלול מעגלי זה מסלול אליפטי. במסלול אליפטי, אז מה שקורה שהמרחק כל הזמן משתנה. וזה בעצם הזכרתי כבר קודם. המרחק משתנה, אבל המהירות גם כן משתנה. האנרגיה במסלול מעגלי נשארת כל הזמן קבועה. אבל מה שקורה שכל הזמן יש כאן משחק שמצד אחד הגוף, כאשר הגופים מתקרבים אחד לשני, הגודל הזה נהיה יותר שלילי, ואז הגודל הזה צריך להיות יותר חיובי והוא גדל. את מה זה מזכיר לנו? כאשר אני מתקרב, המהירות גדלה. איזה חוק של קפלר זה? חוק השטחים. חוק השטחים אומר שכשהגוף יותר קרוב, אז המהירות יותר גדולה. זה, אפשר להסביר את זה, על ידי העובדה שהאנרגיה הכללית בתנועה אליפטית נשארת קבועה, כשאני יותר קרוב, האנרגיה הגרביטציונית יותר נמוכה, לכן האנרגיה הקינטית צריכה להיות יותר גבוהה, ולכן הגוף צריך להסתובב יותר מהר. מתי הגוף יסתובב הכי לאט? כאשר הוא הכי רחוק. והוא יסתובב הכי מהר כשהוא הכי קרוב. אז זה מסלול אחד שיש לנו, זה מסלול אליפטי. אבל ישנה, זה מסלול שהוא עדיין מסלול קשור. ישנם שני סוגי מסלולים שהם לא קשורים, והמסלולים הלא קשורים מתקבלים כאשר האנרגיה שווה או לאפס או לאנרגיה חיובית. אם האנרגיה היא אפס או חיובית, אז הגוף יכול להתרחק ולהגיע למרחק אינסופי, הוא יכול להתנתק, ויש לנו שני סוגי מסלולים כאלה, והמסלולים האלה, זה מה שמצויר כאן, המסלולים האלה הם מסלול, כאן אנחנו רואים את כל סוגי המסלולים שיש לנו. מסלול אחד זה מסלול מעגלי, שדיברנו עליו, מסלול אחר זה מסלול אליפטי, ומסלול שלישי זה מסלול פרבולי, ומסלול רביעי זה מסלול היפרבולי. אנחנו לא נדבר בדיוק על התכונות של המסלולים האלה, אבל רק מה שחשוב לדעת, שתלוי בסך הכל האנרגיה, אם האנרגיה הכללית היא חיובית, אז אני יכול להגיע, להתרחק לגמרי לאינסוף, ואם האנרגיה הכללית היא שלילית, אז אני לא יכול להתרחק לאינסוף. אז עכשיו, למשל, אתם יודעים לחשב ולענות על שאלה יחסית פשוטה. אם אני נמצא על פני כדור הארץ, אני נמצא על פני כדור הארץ, ואני עכשיו רוצה לבנות חללית, אתם הופכים להיות למהנדסי חלל לרגע, ואתם רוצים לראות חללית ואתם רוצים לשאול שאלה מאוד מאוד פשוטה. אני נמצא כאן על פני כדור הארץ, אני רוצה עכשיו לבנות חללית שתוכל להתנתק לגמרי ולברוח מכדור הארץ. מה האנרגיה המינימלית שהמנועים של החללית צריכים לתת לחללית? נתנו לכם המסה של החללית היא M. מה האנרגיה המינימלית שהחללית צריכה, שאני צריך לתת לחללית? מה? מה שאתם יודעים זה את המסה של כדור הארץ ואת המרחק, את הרדיו של כדור הארץ. זה כל מה שאתם צריכים לדעת. אז למה שווה עכשיו האנרגיה המינימלית בשביל שאני אוכל להתנתק לגמרי מכדור הארץ? אז
אני מחקתי את זה כאן, אפשר לחזור לגרף שאנחנו ציירנו כאן. זה היה הגרף של האנרגיה הגרביטציונית כפונקציה של המסה, כן? אנחנו נמצאים כאן, כאן זו המרחק R, זה EG, ואנחנו נמצאים בנקודה הזאת. מה הגודל של האנרגיה הגרביטציונית? נכון? אז מה האנרגיה מינימלית שאני צריך לתת בשביל שהגוף יוכל להתנתק מכדור הארץ? בדיוק מה שכתוב כאן. GMM חלקי R. אז כל מה שנשאר לי, G אני יודע, M המסה של כדור הארץ אני יודע, הרדיו של כדור הארץ אני יודע, להכפיל במסה של הגוף הזה, ולקבל את האנרגיה המינימלית. מה שיותר מעניין מהאנרגיה המינימלית, זאת מה המהירות המינימלית שאני צריך לתת לגוף הזה. בדרך כלל, איך אני נותן את האנרגיה הזאת? בצורה של אנרגיה קינטית. אם אני נותן את זה בצורה של אנרגיה קינטית, אז אני יכול לכתוב שמינוס GMM חלקי R שווה ל-M V בריבוע חלקי 2, נכון? מה? לא R בריבוע, R זאת האנרגיה, R בריבוע זה הכוח. אנרגיה זה רק חזקה של R אחד. מה? לא צריך להיות מינוס, נכון, את צודקת, צריך להיות כאן פלוס. ומה אני יכול לעשות במשוואה הזאת שאנחנו כל הזמן עושים? לצמצם ב-M. ומה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים פה את המהירות המינימלית שאני צריך לתת לגוף בשביל לברוח מכדור הארץ. ויש למהירות הזאת שם, קוראים לה מהירות הבריחה. ואנחנו נשתמש במהירות הבריחה הזאת בעוד כמה שיעורים, שאנחנו נרצה לדבר על המושג של חור שחור. אז זה היה החלק המתמטי ביותר של הקורס שלנו, השיעור הזה. התנועה הקפלרית, לפי שניוטון מסביר אותה. אני מקווה שלא הסתבכנו יותר מדי. מה שחשוב בשביל המשך השיעור, זה לא שתדעו את כל ההוכחות כאן, את כל החישובים המתמטיים, אלא להבין איך להשתמש בנוסחאות האלה, הסופיות שקיבלנו כאן, כמו הנוסחה הזאת, או הנוסחה הזאת, או הנוסחה הזאת. אז מי שלא עקב אחרי כל הפרטים, הוא יכול להמשיך עדיין ולשמוע את כל השיעור, למרות שהייתי מאוד שמח אם בכל אופן הייתם משתדלים להבין ולראות בדיוק מה שכתוב כאן. אבל זה לא הפריע לכם להבין את יתר השיעור. טוב, בזה סיימנו בעצם את הפרק הזה של תנועה קפלרית וחוקי ניוטון, ואנחנו נעבור אל השיעור הבא. איך שאתם רואים קצת התפספס לי הסדר של הרצאות ונושאים, אבל אנחנו נסתדר עם זה. ונעבור לשיעור הבא. והנושא של השיעור שלנו הוא כמה אנרגיה, איך השמש מפיקה את האנרגיה שלה. עם המשמעות, איך השמש מחממת אותנו. אבל לפני שנבין את השאלה איך השמש מחממת אותנו, אז אנחנו צריכים לחזור לנושא של האנרגיה, ולהזכיר ביתר הרחבה את מה שדיברנו כאן, שעד עכשיו דיברנו על שני סוגי אנרגיה, אנרגיה קינטית, אנרגיה של תנועה, ואנרגיה גרביטציונית, אנרגיה שנובעת מהמקום של הגוף בתוך השדה הגרביטציוני, אבל אתם, אני בטוח שאתם יודעים שישנם הרבה מאוד סוגים של אנרגיה. חום, חשמל, אנרגיה חשמלית, אנרגיה כימית. איפה יש אנרגיה כימית? מה? איפה יש אנרגיה כימית? בגוף, איפה עוד יש אנרגיה כימית? בכל מקום. כל מקום זה מושג טוב. בבנזין, כן? בנפט. הנפט, סיבה שהוא מקור אנרגיה, פחם. הסיבה שהוא מקור אנרגיה זה שיש בתוך הנפט, חומר, בכל חומר דלק, אנרגיה כימית שהיא משתחררת מתי? שאנחנו שורפים אותו. אז יש אנרגיה כימית. אור, לאור יש אנרגיה גם כן. יש הרבה מאוד סוגים שונים של אנרגיה. החוק אולי הכי חשוב, חוק הטבע הכי חשוב בעיניי לפחות,
הוא חוק שימור האנרגיה. פעם הייתי באיזו ועדה שהייתה אמורה לנסח תוכנית לימודים כללית כזאת, לכיתות ט', לחטיבת הביניים, על מדעי הטבע. אז מה שאני אמרתי שמבחינתי, אם הילדים יצאו מחטיבת הביניים ויבינו את חוק שימור האנרגיה, דיינו. חוק שימור האנרגיה אומר שהאנרגיה בטבע נשמרת, אבל היא יכולה להתגלגל מצורה לצורה, היא לא יכולה, היא לא הולכת לאיבוד, ואי אפשר ליצור אנרגיה יש מאין. רק שלפעמים יש צורות נסתרות לאנרגיה ואנחנו לא יודעים את זה, לא יודעים עליה. יש לנו בטריה, אנחנו מסתכלים על הבטריה מבחוץ, אנחנו לא יודעים אם הבטריה הזאת יש בה עדיין אנרגיה כימית או אין בה עדיין אנרגיה כימית, אם היא טעונה או לא טעונה. אז אנחנו לא תמיד יודעים אם יש אנרגיה או אין אנרגיה, איפה האנרגיה מסתתרת, אבל האנרגיה תמיד נשמרת, אי אפשר ליצור אנרגיה יש מאין, והיא גם לעולם לא הולכת לאיבוד. בדרך כלל שנדמה לנו שאנרגיה הולכת לאיבוד, אז היא לא הולכת לאיבוד, היא פשוט מייצרת חום, והחום הזה מתמסמס ונעלם לנו. אז זה מה שקוראים איבודי אנרגיה. אז בהרבה מערכות, מערכות מאבדות אנרגיה, כשאנחנו רואים שמערכת מאבדת אנרגיה, היא בעצם לא מאבדת את האנרגיה באמת, אלא פשוט האנרגיה מתבזבזת באופן בלתי יעיל, שלא עוזר לנו שום דבר. אז זה חוק שימור האנרגיה. ולכן כשאנחנו נדבר על השמש, נצטרך לדבר על חוק שימור, על איך השמש מייצרת את האנרגיה שלה. עכשיו, אם אנחנו מדברים על האנרגיה, אנחנו צריכים לדבר על היחידות של האנרגיה. ואז ניקח קצת מושגים. כבר הזכרנו שהיחידת המידה של האנרגיה זה ג'אול. ואם אתם זוכרים, מה שדיברתי רק לפני מספר דקות, זה שג'אול שווה לניוטון כפול מטר. יחידה כשקשורה באנרגיה, והרבה פעמים אנחנו מבלבלים בינה ובין אנרגיה, זה יחידה של הספק. זה המושג של הספק. הספק זה קצב ייצור אנרגיה. אז הספק זה כמות האנרגיה שהיא יוצרת ביחידת זמן. זה בעצם גודל שאנחנו נתקלים בו הרבה יותר מהר, הרבה יותר לעתים קרובות בחיי היום-יום, מאשר במושג של אנרגיה עצמה. הרבה פעמים אנחנו הרבה יותר נתקלים במושג של הספק מאשר במושג של אנרגיה. היחידות של ההספק זה וואט. אז ג'אול באמת אתם לא כך שמעתם, אבל על וואט כולם, כל אחד שומע. או יודע, אנחנו יודעים שכשאנחנו הולכים לחנות לקנות תנור חימום, אז אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו רוצים תנור של קילוואט או של 2 קילוואט, ותנור של 2 קילוואט מחמם פי 2 מאשר תנור של קילוואט, אבל באותו זמן הוא גם צורך פי 2 חשמל מאשר תנור של 1 קילוואט. אז וואט זה כמות האנרגיה שהמערכת שלי צורכת או מייצרת ביחידת זמן, והיחידה של וואט זה ג'אול לשנייה. אז ג'אול זה יחידת המידה של אנרגיה, וג'אול לשנייה זה יחידה של הספק. עוד יחידה של הספק מאוד נפוצה, שמשתמשים בה בלי להבין אותה הרבה פעמים, זה יחידה של כוח סוס. כשאנחנו אומרים כוח סוס, אז אפשר לחשוב שזה יחידה של כוח, אבל היחידה של כוח סוס היא לא יחידה של כוח, אלא יחידה של הספק, וכוח סוס זה בערך, לא בדיוק, 750 וואט. אז זה כוח סוס. אז כשאנחנו מדברים על מכונית של, אומרים שהמכונית, הכוח שלה הוא 100 כוח סוס, אז בעצם מה שאנחנו אומרים זה שהכוח של המכונית הזאת, ההספק שלה, הוא 75,000 וואט או 75 קילוואט. זה בעצם המושג המדויק של כוח סוס. זה פשוט מתאר כמה כוח, מה ההספק, לא כמה כוח, אלא כמה ההספק המנוע של המכונית יכול לייצר. מתוך יחידת ההספק, אנחנו מקבלים יחידה חדשה של אנרגיה, שבעצם היא הרבה יותר שימושית מהיחידה של ג'אול. זאת היחידה שאנחנו נתקלים בה כן בחיי יומיום.
כל אחד מאיתנו שהוא מקבל את חשבון החשמל בסוף החודש, והוא צריך להתחשבן עם השותפים שלו בדירה כמה צריך שלם, אז הוא רואה כמה קילוואט שעה השתמשנו. וקילוואט שעה זה יחידה של אנרגיה, מכיוון שוואט זה אנרגיה ליחידת זמן, שעה זה יחידת זמן, אז אם אני מכפיל וואט כפול שעה, אני מקבל בחזרה יחידה של אנרגיה. כמה ג'אול זה קילוואט שעה? קילוואט, קילו זה 1,000, שעה זה 3,600 שניות, אז קילוואט שעה זה בעצם 1,000 כפול 3,600, שזה 3,600,000 ג'אול. זאת היחידה של קילוואט שעה, וכשאנחנו מקבלים בסוף החודש את החשבון לחברת חשמל, אז על החשמל שצרכנו זה בעצם חשבון על כמה עבודה או כמה אנרגיה אנחנו לקחנו מחברת חשמל. עוד יחידה של אנרגיה שהייתי צריך לכתוב כאן ולא כתבתי אותה, שאנחנו משתמשים בה כל הזמן, חיי יום יום. מה? קלוריות. קלוריה זה גם יחידה של אנרגיה. היא סופרת כמה, בעצם היא מיועדת בעיקר לאנרגיית חום, אבל קלוריה היא גם יחידה של אנרגיה, ואם אני לא טועה, לא בטוח בזה, אז אל תרשמו את זה, אני אגיד בדיוק את המספר בפעם הבאה, אם אני לא טועה זה 4,200 ג'אול. אבל אני לא זוכר את זה בדיוק. זאת אומרת, זה בטוח 4.2, אבל אם זה 4,200 או 420,000, אני לא משוכנע. אז בכל אופן, גם קלוריה זה יחידה של אנרגיה שאנחנו משתמשים בה כל הזמן. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים את יחידות האנרגיה ונתחיל לדבר על השמש. והשאלה שלנו היא כיצד השמש מאירה. זאת השאלה, זאת המטרה שאנחנו רוצים להבין בשיעור הזה. איך השמש פולטת את האנרגיה שלה. לפני שנראה איך השמש פולטת האנרגיה שלה, נעשה חישוב קטן ונחשב כמה אנרגיה השמש פולטת בשנייה. כלומר, מה ההספק של השמש. אני רוצה לחשב מה ההספק של השמש. איך אני יודע לחשב מה ההספק של השמש? אנחנו יודעים כמה אנרגיה השמש פולטת בשנייה, מה ההספק שמגיע לכל שטח, לכל מטר מרובע על פני כדור הארץ. הגודל הזה, כמות האנרגיה שהשמש פולטת בשנייה ומגיעה בשנייה למטר מרובע על פני כדור הארץ, הוא הגודל הבא, 1.37 קילוואט לכל מטר מרובע. הגודל הזה משתנה קצת, הוא בעצם משתנה בין 1.41 קילוואט ל-1.32 קילוואט למטר מרובע. למה זה משתנה? אם אתם זוכרים את השיעור הקודם, כדור הארץ לא נע בדיוק במעגל. הוא נע בתנועה אליפטית. ובגלל שהוא נע בתנועה אליפטית, אז לפעמים הוא קצת יותר רחוק מהשמש ולפעמים הוא קצת יותר קרוב לשמש. מתי כמות, השמש פולטת את אותה כמות אנרגיה כל הזמן. אבל כאשר כדור הארץ יותר רחוק, אז ליחידת שטח הוא מקבל פחות אנרגיה. וכאשר הוא יותר קרוב, אז ליחידת שטח הוא מקבל קצת יותר אנרגיה, וההבדלים הם בערך הם מספר אחוזים, וזה ההבדל הזה. והממוצע זה 1.37 קילוואט למטר מרובע. אנחנו יכולים לחשב עכשיו שני גדלים, מספר גדלים, רק מתוך העובדה הזאת. קודם כל אנחנו יכולים לשאול את עצמנו כמה אנרגיה כדור הארץ מקבל מהשמש בשנייה, מה ההספק הכללי שכדור הארץ מקבל מהשמש. איך אנחנו נחשב את זה? אם זה כמות האנרגיה ליחידת שטח, אנחנו צריכים להכפיל את זה בשטח של כדור הארץ ולקבל את התוצאה. אז השטח של הרדיוס של כדור הארץ הוא בערך 6,600 קילומטר או 6,600,000 מטר. השטח יהיה פאי כפול הגודל הזה בריבוע.
כפול 1400, זה בערך, כאילו, אני לקחתי פה בערך, בשביל לעשות את החשבון קצת יותר קל, במקום 1.37 קילוואט לקחתי 1.4 קילוואט, וקילוואט זה 1000. אם אני עושה את, את הכפל כאן, החישוב הוא לא כך מסובך, אני מקבל שהתוצאה היא בערך 2 כפול 10 בחזקת 17 וואט. זאת כמות האנרגיה הכללית שהשמש מטילה על פני כדור הארץ בכל שנייה. מעניין להשוות את זה לגודל אחד, לכמה אנרגיה אנחנו מייצרים על פני כדור הארץ. אז סך הכל האנרגיה הכללית בשנת 2008, שייצרנו על פני כדור הארץ, הייתה 1.5 כפול 10 ב-13 וואט. זה מה שייצרו בצורות שונות על פני כדור הארץ, או באמצעות מכוניות, או באמצעות תחנות כוח שונות. אז בסך הכל אנחנו רואים שאנחנו מייצרים די הרבה אנרגיה. אנחנו מייצרים בערך 100% סך הכל מה שהשמש פולטת אלינו אנחנו מייצרים. הגודל הזה יכול לתת לנו עוד מושג. אתם יודעים שקשור לחיי היומיום שלנו, לא של כולנו, אבל אתם יודעים שחברת החשמל מנסה עכשיו לשכנע אנשים לבנות תאים סולאריים בבית או אם יש לכם, יש למישהו איזה סככה גדולה, אז לשים למעלה מתקן של מפיק חשמל מהשמש על הגג. אנחנו יכולים לראות מזה בדיוק לפי גודל הגג שלנו מה המקסימום שאנחנו יכולים להפיק. אם יש לנו גג של 100 מטר מרובע, אז כמה נוכל להפיק? המקסימום זה 140 קילוואט. מה? קילוואט זה ישר לשנייה. קילוואט זה הספק, וואט זה אנרגיה לשנייה. אז המקסימום שאנחנו יכולים להפיק מ-100 מטר זה משהו כמו, זה 140 קילוואט, זה המקסימום. זה כאשר השמש נמצאת בדיוק מעלינו והקליטה היא מקסימלית. אז זה נתן לנו מושג למשל מה אנחנו יכולים להפיק ממערכת כזאת. טוב, כמה אנרגיה השמש פולטת? המספרים הקודמים היו יותר מעניינים אותנו לגבי כדור הארץ, אבל מה שיותר מעניין אותנו בשביל לפני שאנחנו חושבים איך השמש פולטת את האנרגיה שלה, מה שיותר מעניין אותנו זה לשאול כמה אנרגיה בסך הכל השמש פולטת. אז בשביל לעשות את זה, אנחנו נעשה את החשבון הבא. נסתכל על כדור דמיוני, וכדור הארץ נמצא פה על מעטפת של הכדור. מה הרדיוס של הכדור הזה, עם המרכז שלו השמש? אנחנו, על השפה של הכדור, אז אנחנו נמצאים ביחידה אסטרונומית אחת. יחידה אסטרונומית אחת זה 150 מיליון קילומטר. ואנחנו יודעים עוצמת האור, עוצמת החום שהשמש פולטת היא 1.4 קילוואט למטר מרובע. השמש פולטת את זה לא רק בכיוון של כדור הארץ, אלא פולטת את זה בכל הכיוונים. אז אם אני רוצה לחשב כמה אנרגיה השמש פולטת בכלל, מה אני צריך לעשות? לקחת את השטח של הכדור הזה, להכפיל אותו ב-1.4 קילוואט ולקבל סך הכל כמה שהשמש פולטת. זה ברור? אז התרגיל הוא מאוד פשוט. אני צריך לקחת את השטח של הכדור, שזה 4 פאי כפול הרדיוס בריבוע, שזה 2.8 כפול 10 ב-23 מטר בריבוע, להכפיל אותו ב-1.36 קילוואט למטר בריבוע, ולקבל סך הכל כמה שהשמש פולטת.
השמש פולטת בסך הכל, אני מבצע את החשבון הזה, 3.8 כפול 10 בחזקת 23 קילוואט. זה סך הכל האנרגיה שהשמש פולטת בשנייה. זה האספקט של השמש. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על תנור שפועל בבית, ואתם יודעים מה זה תנור של קילוואט, השמש היא כמו 10 בחזקת 23 תנורים של קילוואט. זה די הרבה אנרגיה. עוד דבר אחד לגבי החישוב הזה. אם עכשיו, אם אני לא נמצא על פני כדור הארץ, נגיד שאני חייזר שחי על פני צדק, ואני רוצה לעשות את החשבון הזה על פני צדק, אז מה יקרה לרדיוס של הכדור שלי? יגדל בהרבה. אבל מה ישתנה? ליחידת שטח, העוצמה של השמש תהיה הרבה יותר קטנה, והמכפלה תישאר אותו דבר. כי השמש לא אכפת לה אם אני מודד את סך הכל האנרגיה שלה מכדור הארץ או מצדק. סך הכל יישאר אותו דבר. אם אני יותר רחוק, אז העוצמה ליחידת שטח יותר קטנה, אבל השטח של הכדור הרבה יותר גדול. אז החשבון הזה של השטח כפול השטף הוא נכון תמיד. אני יכול לחשב ככה, אם אני מודד שטף של אנרגיה שבא מכוכב רחוק, אני יודע את המרחק שלי מהכוכב, אני יכול לחשב את זה גם כן לכוכב רחוק. אני לא חייב דווקא לגבי השמש לחשב את זה. כן. למה בצבא הצבת F? זה הכמות, זה השטף. F זה שטף האנרגיה, זה כמות האנרגיה ליחידת שטח, ליחידת זמן. אז F זה. אם אני רוצה להכפיל את השטח כפול אנרגיה ליחידת זמן, ליחידת שטח, אז אני, אז, כי ה-F הזה שואל אותי כמה אנרגיה אני מקבל ליחידת שטח. אם אני מכפיל את זה בשטח, אני מוצא כמה אנרגיה אני פולט בכלל. טוב, אז אנחנו מצאנו כמה אנרגיה השמש פולטת. ועכשיו נבוא לשאלה האסטרונומית, שמאוד מעניינת אותנו, מה מקור האנרגיה של השמש? שאלה שדי הטרידה את האנושות די הרבה זמן. בעצם לא יודע מתי התחילו לחשוב על זה, אבל הדיונים הרציניים התחילו במאה ה-19. ופה אני אעיר הערת אגב, שזה קוריוז, אבל מרתק. צ'רלס דרווין, שאתם יודעים היה אבי תורת האבולוציה, חישב בין השאר בספר שלו על תורת המינים, את העובדה שלפי קצב האירוזיה, לפי הוא חישב, עשה הערכה לכמה מהר הנחלים והמים גורמים לאירוזיה בסלעים. והוא הגיע למסקנה שלפי הצורה שבה העמקים נראים באנגליה, גיל כדור הארץ הוא לפחות 300 מיליון שנה. זו שאלה שהטרידה אנשים כל הזמן, ולא הייתה להם תשובה. היום יש לנו תשובה די ברורה לזה, מה גיל כדור הארץ. ודרווין בין השאר אומר שגיל כדור הארץ הוא 300, לפחות 300 מיליון שנה. עכשיו, זה חשוב לו שגיל כדור הארץ הוא גדול, בשביל תורת האבולוציה. למה הוא צריך שגיל כדור הארץ יהיה גדול בשביל תורת האבולוציה? האבולוציה היא איטית, כן? זה לא דבר נורא מהיר, אז הוא צריך הרבה מאוד זמן בשביל שהמינים יתפתחו, והוא אומר, הנה, יש לי לפחות 300 מיליון שנה, לפי מה שאני יודע פה ב... רק מההתפתחות באנגליה, של פני הקרקע באנגליה. באותו זמן, חי באנגליה לורד קלווין, אחד הפיזיקאים החשובים ביותר של המאה ה-19, וקלווין מנסה להתייחס לבעיה מה מקור החום של השמש, כי תזכרו, לפי חוק שימור האנרגיה, אם השמש כל הזמן פולטת חום, משהו צריך לייצר את החום הזה בפנים השמש. אין יש מאין. אז קלווין שואל מה מקור החום הזה. וקלווין מציע שהחום נובע מזה שהשמש מתכווצת. היא הולכת ומתכווצת. אם השמש הולכת ומתכווצת, אז הרדיוס שלה הולך וקטן, והאנרגיה הגרביטציונית שלה הולכת וקטנה, וכתוצאה מזה זה מקור חום מסוים. הוא מחשב ו...
מגלה שהתהליך הזה יספיק רק לעשרה מיליון שנה. ולכן קלווין חושב שגיל מערכת השמש הוא 10 מיליון שנה. בניגוד לדרווין שאמר 300 מיליון שנה. ופה בא דבר מעניין מאוד. קלווין היה פיזיקאי מאוד חשוב, מאוד ידוע, התרומות שלו היו מאוד גדולות. הוא תוקף את דרווין על הנושא של הגיל הזה. דרווין יש לו מספיק צרות עם אנשים שמתקיפים את האבולוציה מסיבות ביולוגיות או דתיות או כל מסיבות כאלה. הוא לא רוצה לפתוח חזית נוספת נגד הפיזיקאים. קלווין הפיזיקאי החשוב ביותר אולי בדורו. אז מה דרווין עושה? טריק שהיה מאוד ידוע באותם שנים. פשוט משמיט את הפרק הזה מהמהדורה הבאה של הספר שלו. ההערה הזאת על 300 מיליון שנה מופיעה רק במהדורה הראשונה של הספר. מי שיש לו את המהדורה השנייה והשלישית והלאה, לא רואה את ההערה הזאת, כי הוא לא רוצה להתווכח, לא רוצה לפתוח חזית נוספת נגד הפיזיקאים, יש לו מספיק צרות אחרות, אז הוא מוציא את זה מהספר שלו, למרות שכמו שנראה בדיון בין השניים, דווקא דרווין צדק ולא קלווין. קלווין פשוט לא היה לו מספיק ידע באותו הזמן על מה יכול להיות מקור האנרגיה של, של השמש. אז הוא מניח איזו הנחה סבירה, אבל לא נכונה. ואנחנו מגיעים לתחילת המאה ה-20. בתחילת המאה ה-20, בקרל, מרי קירי ואחרים מגלים תופעת טבע חדשה, את הרדיואקטיביות. הם מגלים שיש יסודות שמתפרקים, וההתפרקות הרדיואקטיבית הזאת משחררת אנרגיה. רטפורד, שאנחנו רואים כאן, גם כן אחד מגדולי הפיזיקאים של עכשיו של המאה ה-20, מציע שמקור האנרגיה של השמש זה התפרקות רדיואקטיבית. זה לא נכון. זה לא מקור האנרגיה של השמש, אבל זה מקור האנרגיה הפנימית שקיים בכדור הארץ. פנים כדור הארץ שלנו הוא חם מאוד, מאות אלפי מעלות, אלפי מעלות. פנים כדור הארץ מורכב מסלעים מותחים. בשביל שסלע יהיה מותח, הטמפרטורה צריכה להגיע ל-3,000, 4,000, 5,000 מעלות. צריך מקור חום בשביל זה. מקור החום בכדור הארץ הוא באמת התפרקות רדיואקטיבית של חומרים רדיואקטיביים. אבל זה לא מקור האנרגיה של השמש. אז ישנה תעלומה עדיין, מה קורה בשמש. ואז בא אלברט איינשטיין בשנת 1905, ותובע את הנוסחה המפורסמת ביותר במדע, E שווה MC בריבוע. מה הנוסחה הזאת אומרת? הנוסחה הזאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים על מקורות האנרגיה שכתבתי כאן בהתחלה, אז ישנו מקור אנרגיה נוסף, ישנו סוג נוסף של אנרגיה. והסוג הנוסף של האנרגיה שאיינשטיין מזהה אותו, אנרגיה שתלויה במסה של החומר. אם יש לי גרם אחד של חומר, אז לחומר הזה ישנה אנרגיה מעצם היותו חומר. וכמות האנרגיה היא עצומה, כי C זה מהירות האור. מהירות האור זה 300 אלף קילומטר בשנייה, או 300 מיליון מטר בשנייה. אם אני אקח פה קילוגרם אחד ואכפיל ב-300 מיליון בריבוע, אז נגלה שלקילוגרם אחד של חומר ישנה כמות אדירה של אנרגיה. הבעיה היא, כמו בהרבה מקרים של אנרגיה, שזאת לא אנרגיה שקל לממש אותה. זאת לא, האנרגיה יכולה להחליף צורה, אבל לא, היא לא חייבת להחליף צורה. האנרגיה שתמונה בחומר זאת אנרגיה שקשה מאוד להפוך אותה לצורות אחרות של אנרגיה. למשל, אתם יודעים מה זה פצלי שמן? מה? פצלי שמן.
יש הרבה מאוד סלעים, כולל בנגב, שספוגים בצורה זאת אחרת בנפט. הנפט, רק שהנפט שם לא נוזלי, אלא הנפט מעורבב בצורה, בתוך חומר מוצק. קוראים לזה פצלי שמן. או אויל של באנגלית. וזאת, יש שם אנרגיה, יש שם נפט. הבעיה היא שנורא קשה להוציא את הנפט הזה מתוך הסלע. ולכן זאת אנרגיה שאפילו במחירים האסטרונומיים של הנפט היום, זה לא שווה לבצע את התהליך הזה ולשחרר את הנפט הזה. זו דוגמה של אנרגיה שקיימת, אבל קשה לנצל אותה. אם ניקח את הסלע כמו שהוא וננסה לשרוף אותו, שום דבר לא יקרה. אז זו דוגמה של אנרגיה שקיימת, אבל קשה לשחרר אותה. אז בצורה הרבה יותר מסובכת, בכל מסה קיימת כמות אדירה של אנרגיה, אבל במצב רגיל קשה מאוד לשחרר את האנרגיה הזאת, וקשה להפוך אותה מאנרגיה של חומר לאנרגיה אחרת. אבל זאת צורה של אנרגיה. וברגע שזאת צורה של אנרגיה, אז באופן עקרוני קיימת אפשרות להפוך אותה ולנצל אותה. ואז, כמה שנים אחרי זה, בתחילת שנות ה-20 של המאה ה-19, בא הכימאי הזה, פרנסיס אסטון, אנגלי, והוא שם לב לעובדה הבאה, שאם אני לוקח ארבעה אטומים, שהמסה של ארבעה אטומים של מימן גדולה ממסה של אטום הליום. עכשיו, הדבר הזה אולי לא כך ברור לכם, אבל אנחנו תכף נראה ממה מורכבים ארבעה אטומי מימן ומה מורכב אטום הליום. ונראה שהרכב שלהם הוא די דומה. ומהעובדה שיש כאן הבדלים במסה, אז אינסטון מציע את הדבר הבא, אולי ישנו תהליך שבו ארבעה אטומי מימן הופכים לאטום אחד של הליום, ומכיוון שהמסה הזאת יותר גדולה מהמסה הזאת, אז מקור האנרגיה של השמש הוא תהליך שבו מימן הופך להליום. הפרש המסה הופך לאנרגיה. כן, אני אחזור על זה הרבה, זה לא... אז זה מה שאסטון מציע, אבל הוא לא מסביר, הוא לא יודע איך התהליך הזה מתרחש, הוא רק אומר אולי זה מה שקורה. אז בואו ננסה להבין יותר בצורה מפורטת מה מתרחש כאן. מה? שנות ה-20. אני לא זוכר אם זה היה בשנות ה-10 או שנות ה-20. אני חושב שזה היה בערך בשנת 21, 1921 שהוא הציע את זה. אני לא זוכר בדיוק, אבל זה בערך התקופה. כן. C, מהירות האור. כן, מהירות האור. תשימו לב, מבחינת יחידות. קודם כל מבחינת יחידות, האם המשוואה הזאת הגיונית? אנחנו ראינו שM מסה כפול מהירות בריבוע זאת אנרגיה, נכון? אז יש לי אנרגיה קינטית בדרך כלל. אז מסה כפול, קודם כל יש לזה יחידות נכונות. כי מסה כפול מהירות בריבוע, יש לזה יחידות של אנרגיה. אבל בדרך כלל אנחנו צריכים שהגוף ינוע בשביל שתהיה לו אנרגיה קינטית. אבל זאת אנרגיה שלא נובעת מהתנועה של הגוף, זו אנרגיה שנובעת מעצם קיום המסה של הגוף. אפילו גוף כזה שנמצא במנוחה, יש לו את האנרגיה הזאת. אם הוא נמצא בתנועה, אז יש לו את האנרגיה הזאת, פלוס האנרגיה שנובעת מהתנועה. האנרגיה הזאת יש לגוף מעצם קיומו. כל מסה ביקום זאת אנרגיה פנימית טבעית שיש לה. כאשר C, עוד פעם, זה מהירות האור, 300 אלף קילומטר בשנייה, או 300 מיליון קילומטר, 300 מיליון מטר בשנייה, כן. לפי זה כבר זה ממש נגיד, גם אנרגיה חשמלית ממסה? הדבר הזה אומר לנו, ברגע שאנחנו רואים את הדבר הזה, אז זה אומר שגם אפשר ללכת בכיוון ההפוך. אם אני אומר שאנרגיה זאת מסה, אז אנרגיה יכולה להחליף צורות.
זאת אומרת, זה אומר לנו שמסה במצבים מסוימים אני אוכל להפוך אותה לאנרגיה, אבל זה גם אומר שאני יכול לקחת אנרגיה ויכול להפוך אותה למסה. נכון. אז לא רק אנרגיה חשמלית, באופן עקרוני כל אנרגיה אני יכול להפוך למסה, אבל זה מאוד קשה לעשות את זה. המעבר הזה הוא מאוד קשה. המעבר מאנרגיה למסה או ממסה לאנרגיה הוא מאוד קשה, אבל באופן עקרוני הוא אפשרי. ובאמת יש לנו תהליך כזה, שאם ניקח, שבמצב מסוים, אנחנו לוקחים שני חלקיקים של אור, שקוראים להם פוטונים, ושני החלקיקים האלה של האור במצב מסוים יכולים להתנגש אחד עם השני, וליצור שני חלקיקים בעלי מסה. קיים מצב כזה בטבע. וזה תהליכים שלא רק שמתקיימים בטבע, אנחנו אפילו במעבדה יכולים ליצור דבר כזה. לקחת שני חלקיקים של אור, לכוון אותם אחד לשני, וליצור במצב מסוים, לא תמיד זה קורה, אבל בתנאים מסוימים, ליצור משני החלקיקים האלה, שהיו שני חלקיקי אור, שני חלקיקים אחרים בעלי מסה. זה קיים בטבע. לא רק בטבע, ביקום, אלא גם במעבדות אנחנו יכולים לעשות דבר כזה. כן. מה? על הנפט, תעזוב, הנושא שלנו פה זה לא על נפט. אבל זה רק היה דוגמה, פשוט רצית לתת דוגמה של אנרגיה שקיימת, אבל קשה להוציא אותה. להפוך מסה לאנרגיה ובחזרה אנרגיה למסה, זה הרבה הרבה יותר מסובך מאשר להוציא נפט מתוך סלעי. אז מה שאנחנו רוצים לראות עכשיו, וזה בעצם כבר נראה יותר, אני אדבר על זה יותר בפירוט גם בשיעור הבא, זה איך אנחנו את התהליך הזה. אז כמו שאת אמרת, את ביקשת ממני לחזור על מה שקורה פה, אז אני חוזר על זה, כי זה, מה שאמרתי זה רק בקיצור, ועכשיו נדבר על זה יותר בהרחבה. אז נתחיל בלדבר על מבנה של אטום. דיברנו עליו בקצרה בשיעור הראשון, עכשיו אנחנו נדבר על זה קצת יותר. אטום בנוי מגרעין, ומסביבו ישנם אלקטרונים שמסתובבים מסביב הגרעין. הגרעין בעצמו, שהוא קטן מאוד, מורכב מפרוטונים ונויטרונים, שני סוגי חלקיקים, אחד פרוטון והשני נויטרון, ובמעטפת קיימים אלקטרונים. הפרוטונים יש להם מטען חיובי, האלקטרונים יש להם מטען שלילי, ובכל אטום יש מספר זהה של פרוטונים ואלקטרונים. נויטרונים זה תוספת, אין להם מטען חשמלי, והמספר שלהם בדרך כלל יכול להיות דומה או קצת או גדול יותר ממספר הפרוטונים. במקרה אחד אפילו, במקרה של אטום מימן, אין נויטרונים בכלל. אבל זה מבנה של גרעין באופן כללי. ההבדל בין חומרים שונים בטבע, בין יסודות שונים, זה במספר הפרוטונים והאלקטרונים שיש בין יסודות שונים. אז היסוד הכי פשוט בטבע, מה הוא? מימן. אז במימן זה הדבר הכי פשוט שיש בטבע. מה יש במימן? פרוטון אחד ואלקטרון אחד. זה הכי פשוט שיש, אין נויטרון. לא תמיד. מישהו שמע על דויטריום? דויטריום זה סוג אחר של מימן. מה ההבדל בין דויטריום ומימן רגיל? בגרעין של דויטריום יש גם נויטרון. אז דויטריום מורכב מפרוטון, נויטרון ואלקטרון. כמה אלקטרונים? אחד. כי מספר האלקטרונים תמיד שווה למספר הפרוטונים. מי היסוד הבא הכי פשוט? הליום. הליום מורכב משני פרוטונים, שני נויטרונים ושני אלקטרונים. שניים, שניים ושניים. אז אם אני מסתכל על גרעין של הליום, שני פרוטונים ושני נויטרונים, ומסביבו שני אלקטרונים. וכך הלאה. פחמן, מה זה פחמן? מישהו יודע? פחמן זה
לא, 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 לא. 888 זה מישהו אחר. 666. שישה נויטרונים, שישה פרוטונים, שישה אלקטרונים, זה פחמן. חמצן, 888. מה? היסודות הכי מורכבים? כשאנחנו מגיעים לדברים כמו אורניום, זה 238. בסך הכל, כאשר ה-238 מורכבים, אני לא זוכר, בערך מ-98 פרוטונים, אני לא זוכר בדיוק את המספר של הפרוטונים, משהו כמו 98 פרוטונים ו-140 נויטרונים ו-98 אלקטרונים, משהו כזה. היסודות המורכבים הם מכילים המון במרכז, בערך 100, זה היסודות המורכבים. בערך 100 פרוטונים, קצת פחות מ-100 פרוטונים, קצת פחות מ-100 אלקטרונים וקצת יותר מ-100, 130, 140 אלקטרונים, נויטרונים. אנחנו קוראים ליסודות באותו שם אם יש להם אותו מספר פרוטונים ואלקטרונים, אבל מספר הנויטרונים יכול להשתנות. וכאשר יש לנו מספר שונה של נויטרונים, אז איך אנחנו קוראים לזה? איזוטופים שונים של אותו חומר. אז למשל אורניום, יש אורניום 235 ואורניום 238. בשניהם יש אותו מספר של פרוטונים ואלקטרונים, אבל באורניום 238 יש שלושה נויטרונים עודפים על אורניום 235. אז יסודות כאלה אנחנו קוראים להם איזוטופים, ואנחנו נדבר על האיזוטופים השונים בהמשך. הרדיואקטיביות קשורה בקיום איזוטופי. אז זה מבנה האטום בקצרה. ועכשיו נחזור לאטום שלנו, למה שאמרנו פה, אטום של מימן ואטום ההליום. אטום המימן זה פרוטון אחד ואלקטרון אחד. אטום ההליום זה שני פרוטונים, שני נויטרונים ושני אלקטרונים. עכשיו אנחנו יכולים לקחת ארבעה אטומי מימן. אם ניקח ארבעה אטומי מימן, אז יהיו לנו ארבעה אלקטרונים וארבעה פרוטונים. אנחנו בתנאים מסוימים, השמש תעשה את זה, השמש בתנאים מסוימים דוחסת אותם ביחד, והופכת שני פרוטונים לשני נויטרונים. בתהליך הזה שני פרוטונים צריכים להפוך לשני נויטרונים, זה לא תהליך כל כך פשוט. ואחרי ששני הפרוטונים הופכים לשני נויטרונים, אז בסך הכל אנחנו מצליחים לקבל אטום של הליום. מה? לתהליך הזה קוראים תהליך היתוך גרעיני, או באנגלית פיוז'ן, בעברית היתוך גרעיני, ובו עוד פעם, ארבעה אטומים של מימן הופכים לאטום אחד של הליום, ובתהליך הזה שני פרוטונים חייבים להפוך לשני נויטרונים. מה? שני פרוטונים האלה, כן, שני פרוטונים האלה מתחברים עם שני אלקטרונים והופכים לשני נויטרונים, כן. מה? סליחה? יש לי פה יש לי ארבעה פרוטונים וארבעה אלקטרונים. אני מסיים עם שני אלקטרונים, שני פרוטונים ושני נויטרונים. מה? שני האלקטרונים התחברו עם שני הפרוטונים והפכו לשני נויטרונים. מה שחשוב לנו הרגע זה להבין רק את הנקודה שאסטון הראה. כל מה שאסטון אומר ככה, אני לא יודע איך התהליך הזה קורה בטבע, אבל אני יודע את הדבר הבא, שאם התהליך הזה מתרחש, אז
אני יכול להסתכל עכשיו על מסה של פרוטון אחד ומסה של הליום אחד. ולחשב את הפרש המסות, 4 פעמים המסה של המימן, פחות המסה של ההליום. סך הכל המסה שהייתה לי בהתחלה, זה 4 פעמים המסה של המימן, פחות המסה של ההליום, זה מה שיש לי בסוף, והוא מגלה שיש פה הפרש. ההפרש הוא מאוד קטן, אבל הוא חיובי, וכאשר אני מכפיל את ההפרש הזה ב-C בריבוע, אני יכול לחשב כמה אנרגיה יש כאן. אז החישוב כתוב כאן, המסה של הפרוטון זה 1.673 כפול 10 מינוס 27, המסה של ההליום זה 6.64 כפול 10 מינוס 27, אז אני מחשב 4 פעמים כפול 1.673 פחות 6.645 כפול 10 מינוס 27, כפול C בריבוע, זה C בריבוע, ביחידות של מטר לשנייה. ההפרש הזה הוא 0.048 כפול 10 מינוס 27 קילוגרם. אני מכפיל אותו ב-3 כפול 10 בשמינית בריבוע, ואנחנו מקבלים שבסך הכל, בתוך כל תהליך כזה, משתחררת אנרגיה של 0.43 כפול 10 מינוס 11 ג'ול. מה שחשוב שמשתחררת כאן אנרגיה, ואנרגיה היא חיובית, ואסטון אומר, אני לא יודע איך הטבע עושה את זה, אבל אם הטבע עושה את זה, זה מקור אנרגיה שיכול להתקיים בשמש. וכמו שנראה בשיעור הבא, הוא באמת צדק. זה בדיוק מה שהשמש עושה. השמש לוקחת אטומים של מימן, והופכת אותם לאטומים של הליום. וזה מקור האנרגיה של השמש, וזה בעצם הסיבה שאנחנו פה. כי אם השמש לא הייתה מחממת את כדור הארץ, אז חיים לא היו יכולים להתקיים על פני כדור הארץ. אז מה ששומר אותנו, מחזיק אותנו כאן, את הקיום שלנו כאן, זה העובדה שבתוך השמש, 4 אטומי מימן כל הזמן מתחברים והופכים להיות אטומי הליום. והחיבור הזה מתרחש כל הזמן, וזה מקור האנרגיה שבזכותו השמש מחממת אותנו. אז זאת התשובה לשאלה, מה מקור האנרגיה של השמש? כיצד השמש מהירה? השמש מהירה בתהליך של היתוך גרעיני, שבו 4 אטומי מימן הופכים להליום. ואני אסיים את השיעור רק בהערה אחת, שוב פעם, לגבי החיים על פני כדור הארץ, דעתי האישית שהדרך היחידה שלנו לשרוד על פני כדור הארץ מבחינת מאזן האנרגיה, זה ללמוד ולחכות לעשות את התהליך הזה על פני כדור הארץ. זה מקור האנרגיה היחידי שיכול להספיק לנו. כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, אנרגיה של תאים סולריים, אנרגיה מהרוח, הכל זה שטויות. זה לא יספיק ואי אפשר יהיה לעשות את זה. הדרך היחידה ליצור מקור אנרגיה שיוכל להמשיך ולקיים פה את צרכי האנרגיה שלנו לנצח, הוא אם נצליח ללמוד לחכות את מה שהשמש עושה בתנאים מבוקרים על פני כדור הארץ. הבעיה היא שהצלחנו ללמוד לחכות את מה שהשמש עושה, אבל לא בתנאים מבוקרים. איך אנחנו עושים את זה? איך קוראים לדבר הזה? פצצת מימן. לא פצצה גרעינית, פצצה גרעינית זה משהו אחר, פצצת מימן. בפיצוץ של פצצת מימן אנחנו מחכים את התהליך הזה והופכים 4 אטומי מימן להליום. הבעיה, ומייצרים המון אנרגיה. הבעיה שאנחנו מייצרים יותר מדי אנרגיה. ובצורה לא מבוקרת. העתיד של האנושות לדעתי תלוי בהצלחה שלנו לשחזר את מה שהשמש עושה, אבל בצורה מבוקרת ואיטית, לא בפיצוץ. אנחנו חושבים שאנחנו מתקרבים לזה, הפיזיקאים חושבים, אבל ההתקרבות איטית מדי. ואני נדבר בשיעור הבא על הבעיות, על למה זה בעייתי. וגם נדבר יותר בפירוט, לא גמרנו לדבר על התהליך הזה, נסביר את התהליך הזה, מי שיוצא פה מבולבל ואומר רגע בעצם מה קורה כאן, אז אל תדאגו, בשיעור הבא נחזור לשאלה הזאת ואני אסביר עוד פעם בפירוט איך התהליך הזה מתרחש, מה קורה בשמש ואיך אנחנו יודעים. והדבר האחרון, סליחה עוד שנייה אחת, מה שאני רוצה להסביר זה לא רק איך אנחנו
יודעים שהשמש עושה את זה, זה לא רק בגלל שאסטון אמר שזה קורה, ושבטה הסביר בשנות ה-30 איך זה קורה, אלא יש לנו היום, וזו תוצאה של ה-10 השנים האחרונות, הוכחה שזה באמת מה שקורה. הדבר אולי הכי מרתק, שהיום אנחנו יכולים להגיד בוודאות, כן, הוכחנו שזה ככה קורה, ואנחנו יודעים בפירוש שזה באמת מה שהשמש עושה. אנחנו מצליחים להסתכל לתוך השמש, ולראות בדיוק שזה מה שהשמש עושה. זה מה שהכי מרתק פה. אז להתראות ביום חמישי הבא.